מהסביבה, ניתוק כזה שדיברת על ה... לפעמים, כן. כן. עוד שנייה עדיין, אנחנו רוצים יש לנו סטנדרט ואנחנו מקפידים עליו. זהו, הסטנדרט חזר. שם משפחה. זה התחיל? כן. כן, זה מצלם. שמי עדינה רוזנקרנץ הרשקוביץ'. אני נושאת שני שמות. אחד שם אבי רוזנקרנץ, שהיה אישיות בשואה, היה עורך דין מפורסם ולא היה לו בנים. והשני של בעלי הרשקוביץ', שלצערי נפטר לפני 3 חודשים. אני לא מדברת על גיל, אבל אני גמלאית. ואני מורה צרפתית במקור, אוהבת מאוד שפות, מדברת, כותבת גם כן בשפות שונות, שירה. ובתיאטרון זה אהבה ישנה, פעם למדתי שנה באוניברסיטת תל אביב, לא ראשון מתי. ואחרי זה עזבתי ואמרתי לעצמי, כי אז הייתי פחות פתוחה מאשר אחר כך, ואמרתי שאני לא אהיה שחקנית, אבל לימדתי צרפתית והעליתי מופעים עם התלמידים שלי בצרפתית, ובשם גם שר איתם גם והכל. ולפני מספר שנים הגעתי למסקנה שיש גם קבוצות תיאטרון לחובבים, אני לא צריכה להיות שחקנית במקצועי, וחזרתי והייתי במספר סדנאות וממש נהניתי, אהבתי מאוד. ומכל מורה, כמו שאומרים, מכל מלמדיי השכלתי. ואני אוהבת בעצם עבודה עם טקסט ועם מונולוגים ועם ספרות, אני לא מתחברת במיוחד לאלתור. לאלתורים. הכל בסדר. כן, זה בסדר, ובאמת במופעים שהייתי, בקבוצות שהייתי גם בקבוצה נורא נחמדה שקראו לזה הגשת שירים על במה, ושם הייתה לנו מורה למוזיקה, זאת אומרת סנטרנית וגם שחקן, במקרה מישהו שהפך לשחקן בידוע, נתן נייץ, וגם אתם אולי מכירים נתן נייץ, שהוא שחקן אני חושבת תיאטרון בית בסין, וגם וגם צבי סער? סער, בדיוק. הוא היה בשנה הראשונה שלנו, אז הם ביימו, אבל גם שרנו. אז שם בסדנה פעם ראשונה שרתי אני עם המיקרופון ביד, כי בבית הספר שרתי עם התלמידים, ממש שרתי, כן, אני אוהבת לשיר, שירים שאני מכירה, שירים חדשים זה לא כל כך, לכן לא הלכתי למקהלות. זהו, ואהבתי, בוא נגיד, נולד משחק, אני תמיד בחרתי פשוט קלאסי אולי, לא משנה, אבל שיחקתי כל מיני מונולוגים כאלה, ואני מאוד אוהבת. קודם כל אני אוהבת מולייר, אני מאוד קשורה לשייקספיר, למולייר, לשייקספיר וזה, וגם היו סדנאות, הייתי גם בסדנה עם מצלמה, עם אסתי זקר לפני מספר שנים. אז שם ראיתי הבנתי למה אי אפשר לזוז, היא כל הזמן הייתה אומרת, תסתכלי על מצלמה, תסתכלי על מדע, בכל אופן למדתי בדברים, ושם באמת גם יצאתי איזה מונולוגים מסרטים. עכשיו כבר 3 שנים או 4 שנים אני בהפסקה, אז חיפשתי להגיד את האמת, אני תמיד הייתי בסדנאות מסביב לאימון וירון, כלומר שיהיה לי נוח להגיע, ולכן כל כך התלבטתי אם לבוא או לא. למרות שבאמת עכשיו ראיתי שהנסיעה היא די קצרה, אבל רחוב המסגר זה קצת... רחוב מלחיץ, כן. אז דווקא אני התרשמתי מכם מאוד, את אייל אני מכירה מסדרות והכל, אז זה היה מאוד קרוב ככה, וזהו, אני פשוט רוצה שוב להתחיל כבר. לטקסט. עדינה, מה מרגיז אותך? מה מרגיז אותך? אבל כשאני אומר מרגיז, אני מתכוון לעשות בושות. כן. מרגיז אותי, יש כל מיני
גם קרובים של המשפחה שלא מתנהגים, לא מתייחסים יפה, לא מתנהגים יפה. ומרגיז אותי רוע, ומה אני אגיד? מה מעציב אותך? מעציב אותי בעיקר מחלה וכאב ומוות. וכשאני נזכרת באלה שהלכו, אז אני בא לי הרבה לבכות, וזה לא משנה שעברו הרבה שנים לחלק מהם, ומשהו יותר קרוב. כן. מה מצחיק אותך? מה מצחיק אותי? אני בלי לדבר על עצמי כל כך, אבל יצא לי שאני שיחקתי במונולוגים, ידעתי שאני אוהבת דרמה. ופעם שיחקתי איזה מונולוג של חנוך לוי, דווקא לא לפני ההורה. וכשעשיתי את זה, זה היה מצחיק, וכולם אמרו לי, את מצחיקה מלידה, למה את רוצה דרמה? אז כשאני מסתכלת על דברים שהקלטתי, אני לא מכירה את עצמי שם, שזה מצחיק. מי מצחיק אותי לואי דה פינס, ובילי קריסטל, ורובי וויליאמס, ואלה ש... חבר'ה מוכשרים. אלה שאינם. כלומר, זאת אומרת, לצחוק כדי לצחוק, לא סתם, נגיד, יש קומדיה אמריקאית, קומדיה. אי אפשר, אין מה לצחוק שם, אבל יש כאלה צחוק שהוא ממש מבפנים. קאדקאסט. ואל תגידו לי סבתא. תרחיבו את המנהג. מה, איזה תפקיד? נגיד מנהלת בית סוהר, זאת אומרת, היא יכולה לשחק מישהו קשור.